מדברים? אתה מדבר על דיכאון? כאילו, אז... אנחנו מדבר על מה שאתה רוצה. לא הצלחת להפסיק, אה? על מה שאתה רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על זה, ואני רוצה לדבר על... תבחר אחד רק. על העייפות. דיכאון ועייפות? כן. מה לדוגמה? מה אתה רוצה? מה קורה? ראית? אם הוא ירצה להבין את עצמו כמו שהוא, מה שהוא רוצה עכשיו, המצב יהיה טוב. ככה, ככה צריך, בנחישות הזאת. זה נחישות. כן, זהו, לא ראה כלום, לא שמע כלום. כן, דבר. תראה, זה מצב שאני מרגיש שאני לחלוטין נשלט, אוקיי? לא שאלתי טוב, הוקמתי לא יקל שמאל, חלומות... אתה מדבר על מה זה ספציפי? מה לפתוח לי כאן? אני מדבר על יום בשבוע שאני יכול לקום. מה אנחנו רוצים? להוציא אותך מדיכאון? מה אנחנו רוצים? מה אתה רוצה? הנקודה היא שזה... אתה רוצה ייאוש יותר נוח? טלוויזיה בלונדון, יש לך ייאוש יותר נוח. זה לא זה, כאילו אם המצב הוא לא אופטימלי, אם לא ישנתי כמו שצריך, חלתי כמו שצריך, אם הכל לא מושלם, משהו לא בסדר, אז זה... אני לא יודע להסביר, זה כאילו המוח עובד אחר. אתה יכול ליהנות מעצם הקיום. תהנה מעצם הקיום. תהנה מזה שאתה קיים. אני צריך להשקיע המון אנרגיה כדי... אה, אתה אומר גם כדי ליהנות מהקיום צריך להתאמץ. אז אתה אומר כבר עדיף לסבול. כן, כן, נעייף, כי לא ישנתי טוב. אז אני לא מתפקד טוב. אוקיי. אז מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני רוצה להבין מה הקטע של זה, אם אפשר לשנות את זה. אפשר. אם מדברים על דיכאון, אם אני יכול להרגיש אחרת או שאני צריך לקבל את זה? בן אדם ששואל שאלה, אני אומר לו אפשר, כדי שיהיה אופטימי, שיקשיב. ואם בן שיתחיל לעשות התנגדויות, אני אגיד לו אי אפשר, אי אפשר. פשוט הוא יגיד מה אי אפשר, אני אגיד לו טוב, אז אפשר. אוקיי. כן, תמשיך. מה אתה רוצה? יש לך דיכאון, אתה רוצה להיפטר ממנו? תגיד מה אתה רוצה. כן, דיכאון, מתי? מתי? אתה עכשיו בדיכאון? נגיד, כן. כן, ממה? ממה? מהחיים באופן כללי או באופן פרטי? באופן כללי ופרטי. מהחיים שלך? מהחיים שלו? מה אתה בדיכאון? אתה עכשיו בדיכאון? כן, אפשר לומר. ממה? למה? מה האמת? לא אפשר לומר, מה האמת? אני מדבר מה האמת. חלקי, דיכאון חלקי. יש לי סיבות, אבל גם זה... מה אתה בדיכאון? מה אתה בדיכאון? שנייה, אני חושב. אוקיי. אתה צריך להיזכר מה אתה בדיכאון? זה מצב טוב. כן. אתה יודע, אני חושב באמת בדיכאון, אני יודע מה. אין לי תשובה לזה. אני פשוט... דיכאון, כי לא ישנתי טוב. זה מספיק זה. זה יכול להיות... אתה אומר? אני מבין, אז אתה יודע אז מה אתה בדיכאון? לא, זה סתם... מה שאני רוצה להגיד גם, כשאני שם לב שבאותו זמן המוח מוצא לעצמו את הסיבות גם, כאילו יש איזה מצב בסיסי. מה מסובך לך? אתה רוצה לדעת מה לעשות? מה אתה רוצה בסוף? אני רוצה לדעת איך משנים את התחושה. איך אני פתאום יכול להיות, האם אני יכול להיות אנרגטי פתאום, אני יכול להיות שמח, out of the blue? תראה, אם אתה רעב, אתה לא יכול פתאום להיות שבע. אתה צריך או לאכול, או לשכוח מזה שאתה רעב. עוד פעם, אם אתה רעב, יש שתי אפשרויות, או שתלך לאכול, או שתשכח שאתה רעב. עכשיו, איזה אפשרות אתה רוצה? אם נגיד אתה בדיכאון מזה שלא ישנת, אני יכול לסדר לך שמחה. לך למיטה כמה שעות, עוד כמה שעות אתה קם רענן. אי אפשר ללכת למיטה. אוקיי, אז עכשיו, אז יש לך מה נשאר? או לסבול מזה שאתה עייף. זה מה שנשאר. לא, או להתחבר בתוך אחד למקום שלא אכפת לכם, אלא איפה ישן. או רואה, או הכל, לא אכפת לכם. למה אי אפשר ללכת למיטה? לא הבנתי. כי הוא עסוק, הוא באמצע עבודה, לא? הנה, התחלנו. הוא לא יכול, הוא באמצע נסיעה עכשיו, נו. אתה צור בצד, ותשאר. הוא לא יכול, רודפים אחריו. הוא באמצע קרב יריות, והוא לא ישן פה כמה ימים. ואז בזה שלא יהיה לי אכפת, אני בעצם לא משנה את זה, אז... יש מצב נתון. שאתה לא רוצה את המציאות במשהו. עובדתית, יש מציאות. אתה לא רוצה אותה במשהו. אתה לא רוצה את כמות שעות השינה, אתה לא רוצה את התחושה הכללית, אתה לא רוצה את זה שזה, אתה לא רוצה את זה משהו, אתה לא רוצה. יש לך שתי אפשרויות, יש לך כמה אפשרות אחת, לך תתאמץ, תביא את זה. תשנה את המציאות קוראים לזה. אפשרות שנייה, תמשיך לסבול, תקטר. אפשרות שלישית, תשנה את עצמך במובן של, תביא את עצמך למצב של אני לא רוצה את זה בכלל. לא רוצה את מה שאתה רוצה. אני אתן לך דוגמה. אני מבין. אני מבין מה אתה אומר. אני אתן לך דוגמה.
נגיד שאתה עייף באמצע עבודה וזה מדכא אותך, למה אני עייף? למה אני עייף? אפשרות אחת לחישון, אפשרות שנייה תסבול, אפשרות שלישית, תהנה, תגיד איזה כיף לי שאני עייף, למה כיף לי? נסביר לך למה כיף. כי תגיד עכשיו יש לי יום שאני פחות אהיה מרוכז בעבודה, איזה כיף להיות, איזה כיף להיות לא מרוכז בעבודה. סבבה, אבל אני לא מדבר על זה. אז מה אתה? אני הבאתי את העייפות מצב שהוא מייצר את כל הדיכאונות. תגיד איזה כיף שאני בדיכאון, מה אכפת לך לא בדיכאון? שאני לא מתפקד. אז אתה לא מתפקד, מה קרה? עוד פעם חזרנו לזה שאתה לא מתפקד. בן אדם מת, עכשיו בדרך, תקשיב, הוא מת, עכשיו מפנים את הגופה לבית קברות. הוא אומר, אני לא מתפקד. בסדר, עוד מעט מת. עכשיו, מה ההבדל בינך לבין אותו בן אדם? הוא עוד שעה מתחת לאדמה, ואתה עוד 500 שעות. מה ההבדל? אז הוא לא תפקד בגיל, התחיל לא לתפקד בגיל 82, ואתה התחלת לא לתפקד בגיל 32. אוקיי. תחשוב, אריאל שרון לדוגמה, הוא גם לא מתפקד כבר הרבה שנים. אז זה בעצם לא עוזר, זה רק בקטע של... מה אכפת לך שאתה לא מתפקד? איזה תפקוד? מה, נתנו לך תפקידים? מה אכפת לי שאני... שאתה בן אדם חכם, אתה אומר, אני צריך לתפקד? אני עוד לא... אני לא מממש את הפוטנציאל שלי? לא, אני יודע שבסטייט אוף מיינד אחר אני... מתפקד? מתפקד. ומה הבעיה בזה שאתה לא מתפקד? מה הבעיה בזה? עוד פעם תתרכז, אני רוצה להסביר לך את הרעיון. עובדתית, אתה לא מתפקד, נגיד, במצב מסוים. עובדתית, זה עובדה. Okay. עובדה היא שאתה יודע שבמצשיעים היית ישן טוב בלילה, היית עכשיו מספיק יותר דברים. זהו, עד כאן זה עובדות. עכשיו, שאלה מה האפשרויות שלך. ועובדתית, אתה גם לא רוצה את המצב הקיים. זה עובדתית. אפשרות אחת, ללכת לשנות את המציאות, שזה אומר לישון, לבנות מכונת זמן לחזור לאחורה ולישון, זה אפשרות אחת. בתקווה שזה ישנה, אתה לא יודע גם. בתקווה שאולי זה ישנה, ואז אולי תסבול, תגיד, עכשיו אני ערני, שמעתי את הוא שדיבר עליי. עכשיו אתה עוד יותר כועס. גם יכול להיות. נגיד באותו יום שלא הצלחת בעבודה, אתה אומר, אתה יודע למה לא הצלחתי? כי הייתי עייף. יכול להיות שאם לא היית עייף ולא היית מצליח, היית אומר, מה, אני לא מצליח? אני לא עייף, אני לא מצליח. אני יכול להיות יותר גרוע, יכול להיות. אפשרות נוספת פשוט להמשיך לסבול. גם זאת אופציה, מה רבה לסבול? תמשיך לקטר. עד שתתעייפת, וזה גם אפשרות. אפשרות נוספת, תשחרר. מה זה משנה לך אם אתה עייף או לא עייף? תראה, אני יודע שאם הייתי במצב אחר, הייתי מתפקד יותר טוב. אז מה? מי מינה אותך לתפקד? מה יש לך? תהפוך להיות כיסא. מה אתה כל כך לחוץ לעשות פעולות? מה יש? מה יש לך? אני אמרתי לו במילים דומות, שילך לישון. איך הוא ישחרר, אבל איך? הוא מצוין מעודה, מה אני אשמח? אני אסביר לך איך. מה אמרתי? אני אסביר לך איך. לא. שאלתי אותו, מה זה משנה לך? השאלה תשחרר אותו. השאלה שלך? השאלה ששאלתי אותו עכשיו. אני לא יודע למה זה משנה לי, זה משנה לי. שנייה, רגע, אני מסביר. אסטרטגית, אם אתה תשאל את עצמך למה זה משנה, האם זה משנה, למה זה משנה, האם זה משנה, בסוף זה לא ישנה. תבדוק. אבל זה כן משנה. אז, אוקיי, זה משנה לך? כן. אתה חושב שאתה יכול לשנות את זה, להגיע למצב שזה לא ישנה לך? לא מבחירה. אתה חייב שזה ישנה לך. חייב, מחויב שזה ישנה. זה משנה. זה משנה? זה עובדתית, זה משנה לך שאתה עייף. כן. אוקיי. עכשיו, אתה חושב שזה משנה לך שאתה עייף, זה מצב מחויב או אפשרי? זה שזה משנה לי? כן. אתה חושב שאפשר להיפטר מזה? זה מצב אפשרי. זאת אומרת שאפשר להגיע למצב שזה לא ישנה לך שאתה עייף. אפשר להגיע למצב. אז אני מסביר לך איך להגיע. אבל אני לא רוצה להגיע למצב הזה. אז פירושו. אני רוצה להגיע למצב ההוא. אני... שאתה גם תהיה ער וגם תהיה מה שאתה רוצה. אני לא מבין אותך. אתה בעצם אומר שאתה... אתה אומר אני יכול לא לסבול ואני רוצה לסבול. מה אתה רוצה? אני הבנתי לפני שאתה מדייק. מה הבנת? מה שאמרת עכשיו לא אמרת. אמרת שהבנת, לא. מה הבנת? מה, הבנתי? כן. הבנתי שאני לא הייתי מדויק. אז תדעי, אוקיי, תדעי. אוקיי, אני אדעי. הבעיה היא לא שאני עייף, אלא ש... אתה לא רוצה את המצב הכללי. לא, אני לא יודע להסביר את עצמי. אני כאילו... זה יוצר לי דיכאון, זה יוצר לי... ואתה רוצה את הדיכאון הזה? לא. אוקיי, עכשיו אתה לא רוצה אותו. אתה חושב, עכשיו אני אשאל אותך שאלה ותנסה לתת את התשובה הכי אותנטית. אתה בדיכאון ואתה לא רוצה אותו. אוקיי? עכשיו, האם אתה חושב שאתה חייב לא לרצות אותו? או שאתה יכול להגיד, וואלה, בא לי להיות בדיכאון היום. המון זמן לא הייתי בדיכאון.
וואלה, אני מתגעגע. זה יפה, זה מה שעשית עכשיו. אני רק שואל. טוב, יפה. רק סרט עוד. רק סרט עוד, אני רק שואל. לא, הוא בחר, אתה נע לצא לבחור צעד. למה, שאתה נראה סליחת בזאת מה שיורד. דיכאון ארוז יפה, כמו שהגיע מתנה מ... טוב, עכשיו דיכאון קומפלט, לחוות את הרגע בדיכאון. קיבלת מתנה. עם ניילון. בניילון, כזה הטיפה צלופן מלמעלה. לא, זה לא הזמן להיות בדיכאון עכשיו. מדהים, אתה יושב על שעון הזמן, אתה לא יודע עכשיו, צריך להיות פה, מה פתאום דיכאון? עכשיו יש בחורה שעולה ברחוב, צריך להתחיל איתה, עכשיו יש דברים לעשות. אז לך, תעשה את זה. דרך כלל הולך לבחורה, מה משנה? זה לא הולך, כי יש את הדבר הזה ש... מה שאתה צריך לעשות, זה שאתה מרגיש שאתה צריך לעבוד ולפנות לבחורה, לפנות לבחורה תשלח אותו, לעבוד תשלח אותו, אז אתה יכול להמשיך לנוע. אני הייתי בבוקר בדיכאון. אני באמת צריך לבוא לכאן, ועכשיו יש לי הפסקה 5 שעות, אין לי מה לעשות, ובערב יש לי סדנה שאני צריך להעביר. מה אני אעשה ב5 שעות האלה? זה צריך לקשר עם 3 בחורות. רק את השלושה שאני אבוא אליהם. עכשיו אני בדיכאון, לא יודע למי לבוא. סבלי מן המסע. זה הכל התקן דיכאון. אני חוזר עוד פעם. אתה חווה דיכאון. מה אני יכול לעשות? אתה חווה דיכאון. עכשיו אני שואל. אתה רוצה את הדיכאון? מה מפריע לך, הדיכאון? כן. אתה רוצה אותו? לא. ואתה חושב... ואני אומר פה, תנסה לך לתשובה אמיתית, לא מניפולטיבית, כי בסוף אתה זה שצריך לשלם. לפי מה שתבחר, זה מה שתשלם, ואתה תשלם בכל מקרה. עכשיו תסתכל. הדיכאון הזה, אתה חושב שאתה חייב לחוות אותו, או שאתה חושב שיש לך דרך להיפטר ממנו? האם אתה חושב... שנייה, האם אתה חושב שהדרך להיפטר ממנו זה רק על ידי שתשנה את המציאות, או שקיימת דרך להיפטר מהדיכאון בבלי שתשנה את המציאות? אני חושב שיש או זה או זה. אוקיי, עכשיו תבחר, מה אתה רוצה יותר, לשנה את המציאות? להיות בדיכאון? לא אכפת לי איזה מהם, לא אכפת לי איזה מהם, העיקר שהדיכאון יורם. אוקיי, אבל אתה חושב, אוקיי, עכשיו אני אשאל. תתרכז טוב. יש מצב של דיכאון. אחד זה להישאר בדיכאון, שתיים זה לשנות המציאות, שלוש זה לשנות את זה שאתה לא רוצה את הדיכאון. יפה. מה... אתה מוכן ללכת לשנות המציאות? יש לך שתי תבחר, אני הופך אותך, תקשיב. הדיכאון לא מאפשר. אני, מה שאני נותן לך, הוא לא מאפשר. הוא לא מאפשר. אוקיי. והוא מאפשר, האם הוא, אוקיי. דיכאון לא מאפשר לשנות, אומר, אני בדיכאון, לא יכול לכל... אוקיי. והדיכאון עכשיו, אז מה שנשאר לך, זה או להמשיך לסבול מהדיכאון, או לשחרר ולהגיד, לא אכפת לי שאני בדיכאון. זה האפשרויות. נכון או לא נכון? לא בדיוק. למה? הקול הזה של הלא אכפת לי, העצמי הזה... שאלתי איזה אפשרויות נשארו. כן. האם זה נכון שיש עוד אפשרויות? יש עוד אפשרויות. איזה אפשרויות? יש. לפתור אותו. אתה אמרת שהדיכאון לא מאפשר לפתור אותו. הוא לא מאפשר לשנות את המציאות. מה זה, אז איך לפתור אותו? לשנות אותו מבפנים באיזושהי צורה. אז נכון, אז איך אתה עושה את זה? יש, אולי יש חשיבה מסוימת או דרך אחרת להסתכל על הדברים. אז הנה, אני מסביר לך את הדרך. כן. קח את הדבר שממנו אתה בדיכאון. יש דרך, אני מסביר לך אותה עכשיו. אתה בדיכאון מזה ש-X. מזה ש... שאתה לא עובד היום, נגיד. תן דוגמה, מה אתה בדיכאון, שנלביש את זה על המקרה הספציפי? זה בדיוק מה שנתפסס פה, זה לא... אתה בדיכאון מהחיים שלך באופן כללי. זה לא משהו ספציפי, זה כללי. אם אני אשן טוב, אני אקום כמו חדש ואני לא בדיכאון. פתאום... אז לך לישון. עד שהוא יגיע. אני מנסה להבין לא... מה? לא, אני... הדיכאון לא נותן לי לדעת. זה העניין, אבל אני כאילו... הוא רוצה שיטה אחרת, הוא נמאס לו ללכת לישון. טוב, רוצה בלי לישון. כן, מה שייך לישון? אולי בשעה, חצי שעה, ו... לא מספיק, לא מספיק. הוא יכול להירדם רק בלילה. לא מספיק, לא יכול, זה הגוף שלו, מה אתה רוצה? שיהיה לי להבין, תמיד בלי לישון. אחלה בוקר, זה יותר גרון. זה לא רק השאלה. טוב, עוד פעם. אני מסביר לך, ממה אתה בדיכאון? האם אתה בדיכאון? תראה, יש פה עניין של... האם אתה בדיכאון? כן, אתה מוכן להיות בדיכאון? אם אני מוכן? לא. אוקיי, אתה בטוח שאתה לא מוכן להיות בדיכאון? לא. יפה, זאת אומרת שאולי אתה מוכן להיות בדיכאון? לא. אוקיי, תהיה בדיכאון. תקח את האופציה הזאת. אז איך עוזר לי? הנה, שאלתי אותך. מה זאת אומרת איך אני עוזר לך? אתה לא יפריע לך שאתה בדיכאון? איזה בעיה יש? אם אתה לא יפריע, אם אתה בדיכאון, ולא אכפת לך שאתה בדיכאון, אז במה אני צריך לעזור לך? זה יפריע לי, אבל לא יפריע לי שמפריע לי. נכון.
מה אתה צריך מעבר לזה? זה כאילו, אתה אומר שיש שני אני, יש את אחד שזה מפריע לו, ואת האחד שלא מפריע לו שמפריע לו. יפה אמרת, נכון. אז... נכון, נכון, אתה צודק. הבנת נכון. אני רוב הזמן הבן אדם שמפריע. בסובל. כן. אז אני רוצה שקצת יהיה ברור שלא, שאומר, טוב מאוד שהוא סובל, מגיע לו. יש אותו קצת, אבל זה לא... לא, יותר, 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 יותר. איך יותר? ואני שואל עצמך. מה האפשרות? איזה עוד אפשרות יש לך? מה זה איך יותר? אני אומר שאני קצת, אז אתה אומר לי יותר. תראה, אתה אומר שאתה סובל את הבדיקאון ואתה סובל. עכשיו, ללכת לשנות המציאות אתה לא יכול. גם בגלל שאתה בדיכאון, הדיכאון גרם לך שאתה לא יכול. נכון. מסקנה, או שתמשיך להתלונן על הדיכאון, או שתגיד, יאללה, אני אהיה בדיכאון וזהו. עד המוות דיכאון. תגיד, בכל מקרה אני מת, הדיכאון התחיל מעכשיו. יש לי שאלה. נו? לפני שאתה נכנס לדיכאון, יש איזשהו שלב שאתה מרגיש שאתה הולך להיכנס לדיכאון? המעבר מלא דיכאון... לפעמים יש טריגר לזה. לפעמים הדיכאון פתאום פגש אותו כזה בזה, ועכשיו הוא רק נראה איך אני יוצא. זה כמו זרקו עליו. אתה יודע לעשות איזה פעולת מנע? מנע? פעולת מנע. זה כבר מוכר מדי, זה מוכר מדי. לפעמים יש לרחוב את האקסיט שלי, וזה מפגש לה, או האקסיט זה להקראי. אמרתי, גם אם זה כבר פגש אותו, הוא אומר, תחסוך את זה לפעמים, הוא כבר נפעל, הוא כבר בתוך הדיכאון, הוא באמצע של הדיכאון, מה לעשות את זה? יש הרבה דיכאון שלנו. אתה יכול ללכת לתרפיסט, ולבדוק מאיפה המקורות של הדיכאון שלך נובעים. אבל הוא יודע מאיפה זה נובע. הוא לא יודע. הוא יודע. זה לא שאלה, הוא רואה את זה רק הוא רואה את זה על פני השטח, הוא לא יודע מה המקורות, אולי זה כל מיני טראומות שהוא לא פתר, אולי זה דברים שיושבים שם ומשפיעים. ואם יש לו טראומות, איך לפתור אותם? אז יש תרפיות, יש לו... איך, מה עושים? אני לא יודע עכשיו את זה. אז אם אתה לא יודע, למה אתה הולכת לתרפיסט? אני יודע, אני לא עושה פרוסה של תרפיה. אז תסביר לי, מה עושים? אז קודם כל מדברים איתו. הנה, לא, דבר איתי, לי יש טראומה, מה לעשות? איזה טראומה יש לך? בבית ספר, ילדים. ואיך זה משפיע לפעמים? עד היום אני בדיכאון. ומה הדיכאון שלך? אבל זה לא רוצה לגמור אותו. למה? אני מסביר לך. מה? רביצו לי, עד היום אני בדיכאון מזה. למה? כי זה רע לי, מה זאת אומרת למה? איך זה מתבטא הדיכאון שלך? מה זאת אומרת? דיכאון כללי, אין לי חשב לדבר עם אנשים, אני מקושי מדבר איתך עכשיו. זה לא אמיתי, אבל מה אנחנו עושים? למה זה לא אמיתי? למה זה לא אמיתי? אם זה לא אמיתי, אז היינו עובדים את זה. שמע, זה אמיתי. אני יודע שאני הייתי שם, זה לא... כמה פעמים. שוב ושוב ושוב. אתה לא שואל איך למנוע את זה. בסוף אתה תצטרך להגיע למצב, אין לזה פתרון לתרפיסט. עזוב תרפיסט. תרפיסט זה חבל על הזמן. תרפיסט זה מלשון תרפיסט. עכשיו בוא נתחיל. רייפיסט. לא משנה, בוא נמשיך הלאה. נו, תקשיב. יש מצב נתון של דיכאון. מצב נתון. אני שואל, האם אתה חושב שאתה חייב להתנגד לו, או שאתה יכול לקבל אותו, או שאתה יכול אפילו לשמוח ממנו? לא בזמני. אני טוען שלכל דבר יש לך שלוש אופציות. להתנגד לו, לרצות אותו, ולא להתנגד ולא לרצות אותו. כל דבר נתון. כל דבר. אם הוא יגיע לנוסף שהוא שמח מדיכאון, אז הדיכאון כבר יפסיק לבד. לא. אז הוא התחיל להכניס את עצמו יותר לדיכאונות. למה? כדי להיות בדיכאון. אז כבר לא יהיה דיכאון. לא, נכון. יהיה לו דיכאון, והוא אפילו יעסוק בלייצר דיכאון. רגע, אני מביא את השאלה, נראה לי שאני מביא את השאלה. לא משנה, גם אני הבנתי את השאלה, כי זה דבר מפורו, כי אם הוא שמח מזה איך הוא בדיכאון, אז מה, עכשיו, שניים. הוא לוקח את עצמו, מוציא החוצה, נותן לזה מכות, ואז הוא אומר, נתן לי להציע מכות, איזה כיף. יש אפשרות. ואם הוא מרגיש שהוא לא מרגיש את הדיכאון, ואם הוא מרגיש שהוא מפסיק להרגיש את הדיכאון, הוא ישר חוזר להזדהות, לחוות את הדיכאון, ואז אומר, עוד פעם, איזה כיף שאני בדיכאון. ואין איזה מצב ביניים כזה שהוא יצליח לתפוס את הדיכאון? אין ביניים. אין. אגב, זה מה שאני שמח. טוב, בוא נמשיך, נו. בזמן אמת אין לי מספיק ריכוז כדי לעשות את זה, כי יותר אני מחשבות רודניות, אני לא יכול באותו... בזמן אמת, אתה חושב שאתה חייב לסבול באותו רגע, שאתה יכול לקבל את הדיכאון? אני לא מודע לזה שאני בדיכאון באותו זמן, אני פשוט... אתה לא מודע לזה שאתה בדיכאון? אז מה אכפת לך שאתה בדיכאון? אני מנסה לפתור איזה בעיה. כרגע. זאת אומרת, אחר כך אתה מודע לזה שקודם היית בדיכאון. כן. אז אנחנו מנסים לפתור את הבעיה של עכשיו, שאתה מודע לזה שקודם היית בדיכאון. עכשיו אין לי בעיה, כי יכול... למה? אבל אתה אומר, לא, אבל יש לך בעיה מזה שקודם היית בדיכאון. תראה, כשאתה בדיכאון, אתה לא יודע שאתה בדיכאון. אז זה לא בעיה. עכשיו יש בעיה מזה שקודם היית בדיכאון. אבל הוא גם סובב בזמן הדיכאון. לא משנה, תן לי לדבר איתו. עוד פעם, מה הבעיה? דבר, יש עכשיו בעיה? עכשיו יש בעיה? לא. אם לא היה שום בעיה, אז איך אתה יודע שיש? באמת אין שום בעיה? יש בעיה כללית. מה הבעיה?
נקרא לזה דיכאון, מחשבות טורדניות ווואטאבר. מה איתה, מה איתה? תן אחד, מי הוא? איפה הוא? תביא אותו, מי הוא? מי הוא? על מה? על מה? על הבחורה שזה? כן, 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 תביא ספציפי, ספציפי. נו, על האחרונה. על האחרונה יכול... אתה בדיכאון יש שנפרדתם, נגיד. נגיד. אוקיי, אוקיי. עכשיו אני שואל, או שתחזור אליה, או שתסבול מזה שאתה בדיכאון, מזה שאתה לא איתה, או שתשחרר את הרצון שלך להיות איתה, או שתרצה את זה שאתה לא איתה. או שתהיה איתה. לא, קודם כל תקשיב מה האופציות. או שתהיה איתה. או שתמשיך במצב הקיים שאתה סובל מזה שאתה לא איתה. או שזה בעצם אומר, אני לא רוצה את זה שאני לא איתה. או שלא יהיה אכפת לך אם אתה איתה או לא איתה. או שתרצה את זה שאתה לא איתה. כן, הבנתי. איך עושים את זה? את מה? את אחד משתי האופציות האחרונות. איך עושים שלא אכפת לך אם אתה איתה או לא איתה? או איך עושים שתרצה את זה שאתה לא איתה? שאני ארצה שאני לא איתה. אחד משתיהם, זה די קורות. לא, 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 לא. זה שלא רוצה, זה שלא אכפת לו, זה מת. אני אביא אותך שתרצה את זה שאתה לא איתה. אבל בוא נתחיל מאחד מהם. מה אתה רוצה שנתחיל? יותר קל זה, אני לא יודע מה אני רוצה. רע לך מזה שאתה לא איתה? כן. אני עכשיו תבין איפה אני מנסה להוביל אותך לחוויה, שזה לא ישנה לך אם אתה איתה או לא איתה. אוקיי. יש או אין, זה שווה. אני שואל, אתה לא איתה? לא איתה. אתה לא רוצה את זה שאתה לא איתה? אתה לא רוצה את זה שאתה לא איתה, כי אם היית רוצה, לא היית סובל מזה. נכון. למה אתה רוצה להיות איתה? הרבה סיבות. מדהים. כמה? שלוש, תן. יש עשרות. אתה רוצה שלוש סיבות? כן, כן, תביא עשרות. יש לנו זמן, עשרות. צריך את האישור שלה. חכה, חכה, רגע, אנחנו רושמים. ציצים גדולים. באתי להגיד. אחד, צריך אישור. מה, אם נהל זמן? אה? אוקיי, אתה צריך אישור, כן. צריך אישור, אישור למה? לעצמך. כן, צריך אישור לעצמך, מה עוד? אישור שמה? שאני רצוי, אהוב ושווה משהו. עכשיו אני רוצה להסביר לכם משהו, את אחד המלכודות הקלאסיות. מה שקורה זה שיש בן אדם שהוא סובל במחלת הרדיפה. אז הוא אומר, רודפים אחריי אנשים. אתה אומר לו, איך קוראים להם? אז הוא אומר לך, שמות. אז אתה אומר לו, רגע, אבל איפה איציק נמצא? וחלו, איך אני יכול לבדוק איפה איציק? יש עוד אנשים אחרים רודפים אחריי. אתה אומר לו, אבל לא, אבל איציק לא פה. וחלו, אבל אני לא יכול לבדוק אם איציק פה או לא פה, כי השני רודד, רק יש קבוצה ארוכה. מה זה דומה אצלו? אני אומר לו, מה הבעיה? יש הרבה. אומר לו, מה הבעיה? לא, בוא נבדוק אחד. לא, אבל יש הרבה, יש הרבה סיבות, הרבה סיבות. כל הסיבות שלך הם שקר, אפילו סיבה אחת מהם לא נכונה. מה אתה מבלבל את המוח הרבה סיבות? אז הנה, בוא ניקח אחד. מה הסיבה שאתה הכי צריך אותה? שאתה הכי רוצה אותה, למה אתה רוצה אותה? כי אתה צריך אישור לעצמך? כן. אישור שמה אתה צריך? רגע אמרתי שאני... אז תגיד עוד פעם. שאני שווה משהו. אישור שאתה שווה משהו. אתה שווה משהו? כן. מה אתה שווה? למה אתה צריך את זה? אז למה אתה צריך אישור? הנה, אתה שווה משהו. מה אתה צריך שאני יודע שם? אני לא יודע למה. צריך ממנה. תקשיב, אתה לא יודע למה? זה כאילו נותנים לך עכשיו בשוקר. תדע למה, תמצא לי למה. תמצא למה, מה זה לא יודע למה? מה זה לא יודע למה? אתה משוגע? אם אתה משוגע, תקבל את זה שאתה חולה במשיגיון, וזהו. מה זה אני לא יודע למה? למה אתה צריך אישור? כי אם נראיתי בחורה נורמלית שהיה... לא, אבל למה אתה צריך מן האישור? למה אתה בכלל צריך אישור שאתה שווה משהו? ואם אתה לא שווה משהו, מה קרה? מה אתה מפחד? לחשוב שאתה לא שווה משהו? אתה לא שווה משהו, מה אכפת לך? זה לא נכון. אז מה הבא? למה אתה צריך אישור לזה? אם אתה יודע שזה לא נכון, למה אתה צריך אישור? כי אתה לא בטוח. נגיד שאתה לא שווה משהו. בואו נלך על הכי גרוע, נגיד שאתה לא שווה. מה הבעיה בלהיות לא שווה משהו? קח אותו להכי קיצוני. אין בעיה בזה. נו, אז למה אתה צריך אישור? אז למה אתה צריך אישור שאתה שווה משהו? מה אכפת לך מה האמת? אני שואל אותך שאלה, בשביל מה אתה צריך אישור שאתה שווה משהו? נניח שאתה לא שווה כלום. מה הבעיה בזה? אני יודע. יש לזה השלכות. השלכות? כן. אז זאת אומרת, זה שאתה לא שווה כלום, זה לא בעיה. ההשלכות של זה, זה הבעיה. כן. יפה. אז מה הבעיה? ההשלכות של זה שאתה לא שווה כלום. כן, מה הבעיה? איזה השלכות, לדוגמה, אתה לא יכול לקבל אותן?
איזה השלכות? איזה השלכות? שמה? מה השלכות של זה שאין לך ערך? כן, כן. בעיני אנשים? לא, כן, כן, מה השלכות של זה? אתה לא תקבל דברים, לא הזדמנויות. ומה הבעיה בזה? תמות מהר. ומה הבעיה בזה? בזה שתמות מהר? כן. לא היו לך ילדים. ומה הבעיה בזה? סוף האנושות. ומה הבעיה בזה? אתה בכלל דואג לאנושות. הוא בכלל לא מותח לעצור. יש לי מישהי בשבילך בדיוק שרוצה ילדים. בחורה יפהפייה. עוזרה. תראה, הכל מתחיל מזה. מה אתה... הכל מתחיל מזה שיש לי איזה תחושת משמעות, אוקיי? של מה? אני לא יודע, אני... אז בוא תבדוק מה היא. מה תחושת המשמעות? כי אתה אומר שאתה רע לך מזה שאתה לא עם הבחורה. כן. אתה אומר שאתה צריך אישור לעצמך, שאתה שווה משהו. אני אומר בשביל מה לך? אתה לא שווה כלום ותחיה עם זה. מה אכפת לך מה אתה שווה? זה משעמם. מה, זה משעמם, מה הבעיה? זה משעמם. תשתעמם בכיף. בסדר, אז אני יכול להשתעמם ולהיות בדיכאון ו... נכון. אני יכול להיות ככה כל החיים. נכון. אני אמות מהר. נכון. ולשן סיגרות כל היום. נכון. לעשות סמים, אני יכול לעשות מה שבא לי. נכון. ו... יפה, הנה, אתה חופשי. נו, אז מה הבעיה? אתה חייב? יש לי שאלה, אתה מישהו מונע ממך לעשות את זה? לא, אף אחד לא מונע ממך לעשות את זה. אז מה? אז הנה, אז אתה בן אדם חופשי. אני גם יכול... אני גם חופשי לרצוח אנשים ברחוב, אם סתם יבוא לי כדי לראות את זה. נכון. ואז להיכנס לכלא או... נכון, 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 זה חוקי המשחק, נכון. זה חוקי, יש משחק, זה החוקי. נכון. נו, אז תבחר. אז מה אתה רוצה? אתה חופשי, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה משגע את הדרך? מה אתה רוצה? נגיד לך, כשבאת, הוצאנו את השלט של המחלקה. מה מציק לך? מה? מה שמציק לי זה שאני רואה כבר... יש לי שאלה, אם לא יציק לך כלום וזה אתה מקובל עליך או שאתה חייב בסוף שמשהו יציק לך? אני מוכן לתת לך שלא לך יציק לך שום דבר. אתה אומר, לא, אני חייב לא יציק לי שום דבר. לא, אני לא אומר את זה. מקובל עלי לגמרי. אוקיי, אז אני מנסה לא, כי אני כאילו חווה, כאילו אתה מתעקש. לא, אין מצב, מה זה לא מציק לי? צריך למצוא משהו. לא, כי משהו כן מציק לי. מה מציק? הפער בין איך שאני יודע שאני יכול להיות. גם דיברנו את פעם שעברה. נכון, אנחנו מדברים על זה עוד פעם, ראית? לבין דברים שאני מרגיש שהם מעכבים אותי, כי יש אולי נקודה שאני אדבר עם בן אדם ואני אשתף אותו מה שקורה, ואז אני פתאום מסתכל על זה בדרך אחרת וזה יפתור את זה. זה יפתור את זה, ואז אני... יפתור את זה? יפתור את זה. אז יהיה בעיה חדשה אחר כך עוד פעם. אני מחר, אבל עכשיו... אבל עכשיו אני פתאום... יתפקד בדרך שהעולם... העולם יראה לי. נכון, ואז מה זה ייתן לך? הרבה זמן. מה הדוגמה? עושר. למה? מה אתה צריך? בשביל מה אתה צריך עושר? בשביל מה לך? למה אני צריך? לא יודע, אבל אני צריך. אוקיי, הבנתי. אתה אומר, זה נולדתי ככה. כן. עכשיו, אתה חושב שאתה חייב לרצות אושר ואושר? לא, אני גם יכול לצאת הדלת. יפה, אז אתה משוחרר. אז מה הבעיה? אז כל פעם שקופץ לך מחשבה, אני אוכל לי כי אני לא מאושר, תגיד, לא חייב להיות מאושר, טוב לסבול. אתה חייב, אם תעשה את זה, אתה תסבול פחות. אולי לא תסבול בכלל. אבל למה אתה חייב להשיג אושר? תראה, אני שואל אותך, אתה חייב להיות מאושר בעיניך או שאתה יכול להגיד, וואלה, לא בא לי להיות מאושר, יאללה, נסבול לזה. אני מרגיש שאני חייב. אם אני חייב בצורה אובייקטיבית, לא. יפה. עכשיו, כשאתה סובל מהדיכאון, אתה יכול להגיד, לא רוצה להיות מאושר, יאללה, עזבו אותי עם המאושר הזה, תן לי לסבול וזהו. אז זה מה שאני עושה באמת. נו. ואז אני גם מזיק לעצמי בדרך, כי אני מזיק לעצמי. למה אתה מזיק? אני מזיק לעצמי. אז מה הבעיה בזה? תראה... אז מה הבעיה בזה שאתה מזיק לעצמך? שמה, שתהיה פחות מאושר? אבל לא אכפת לך להיות מאושר. ברגע שאני פתאום אמצא אושר, אני... אה? איזה אושר? בשביל מה אתה צריך אושר? מה יש לך? זה משתנה בשניות, הדבר. מה משתנה? פתאום אני יכול להיות מאוד אופטימי ולהגיד, יואו, למה אני עושה את זה? למה לך להיות אופטימי? תהיה פסימי. עזוב אותי מזה, תפסיק מאופטימי, שחרר. לא אופטימי, פסימי. אני מזיק לעצמי, אני מזיק לאנשים. טוב מאוד, טוב מאוד. ומה הבעיה בזה? מה אכפת לך מזה? אתה פעם פגשת את אלוהים? לא שזכור לי. אוקיי, דיברת איתו? לא שזכור לי.
הוא אמר לך מה אתה צריך לעשות בחיים האלה? אז למה אתה כל כך סובל? אתה כאילו בטוח שאתה צריך לעשות משהו מסוים. מה אתה יודע? אולי אתה צריך לעשות הפוך. אולי אתה צריך, אותך שמו בתפקיד לעשות הפוך. אולי זה פשוט תפיסות שהוא גדל איתם מילדות, לפני שהוא הכיר את עצמו. לא, עכשיו הוא חושב את זה. נכון, הוא חושב ככה, בגלל תפיסות שהוא גדל איתם מילדות. נו, אז מה עושים? בעיה, כי יש תכנון. אז מה עושים? מה הפתרון? אני חושב שמדיטציה זה הפתרון. ואיך זה יעזור לו? איך זה יעזור לו? בוא נראה. זה אגב מאוד אומר מה שאתה אומר. למשל, בעל דיכאון, כן? המחשבות הדיכאוניות, התחושות הדיכאוניות. מה שאתה עושה באופן רגיל, זה להתגאות איתם, להתבאס עליהם, לרצות משהו אחר, לא לקבל את זה וכו'. כן? ואז אתה נכנס למין, מה שנקרא פה הקונפליקט הזה, שאני לא רוצה את מה שיש עכשיו, יש דיכאון ואני רוצה משהו אחר, אני רוצה אושר. ואז אתה סובל, כי אתה בעצם בהתנגשות עם המציאות. תראה, אני התרגלתי מדיטציות, אוקיי? השאלה היא למה קורה מדיטציות, לא רואה דברים ש... שלא יהיה לך ספק, שלא יהיה לך ספק, כשאני אומר שתרגלתי מדיטציות, זה הרבה יותר מה שהוא תרגל מדיטציות. אם תשים אותי בפוליגרף, אני באמת חושב שתרגלתי מדיטציות יותר ממנו. איך אתה יודע? אני יודע. איך? ידיעה פנימית. זה יכול להיות גם שחצנות פנימית. יכול להיות גם תקשור פנימית. אבל אני לפחות משוכנע בזה. יכול להיות שאנחנו בננות שמדברות עכשיו. יכול להיות. סבבה. זה לא יכול להיות, זה באמת ככה. אליה, אתה בספר שאתה אומר... אני רגע רוצה להסביר את ההבדל. יש תרגולת מדיטטיבית של תתבונן בזה, בלה בלה בלה. אבל זה לא נדבק אליך. הדבק זה השכל. שכל, למה אם השכל תפעיל, אני יודע שזה לא נכון, אני חושב שזה נכון. אני גם חושב שזה נכון, כי אם השכל יצא... אם אתה תבין את זה, אם אתה תבין את זה, תבין את זה ברמה כמו שאתה מבין קיר, אתה מבין שולחן, אתה מבין אני, מבין? אתה מבין אני לא חייב לסבול, מבין את זה. מה אני לא מבין? יש לי תופעה עכשיו שהיא... אז תתרגל לסבול. אז אתה מנסה להבין, מה זה מה אני לא מבין? אם אתה רעב, אתה הולך לאכול. עכשיו אני תקוע, אני מנסה להבין כל הפעמים. אז הנה, עכשיו אנחנו מנסים להבין, אני מסביר לך ספציפית, תקשיב ספציפית. יום ראשון או יום שבת בבוקר, 12 בצהריים, אתה בדיכאון. מה אתה צריך לעשות? אני מסביר לך בדיוק מה או היום, באור היום, בעוד שלוש שעות בדיכאון. מה אתה צריך לעשות? אני מסביר לך בדיוק מה לעשות. יש לך שתי אפשרויות. למה אני בדיכאון? כי משהו. לא משנה מה, תביא מישהו. תראה, אם אין שום סיבה, לא תהיה בדיקה, אין סיבה כלשהי, תביא סיבה, דרבי. עכשיו, או שאתה הולך ומשנה את המציאות, או שאתה ממשיך לסבול, או שאתה לוקח את עצמך למקום של מה זה משנה אם אני אשנה או לא אשנה, או שאתה לוקח את עצמך למקום של יותר טוב שזה ככה ולא אחרת. טוב, אז בעצם לא משנה. איפשהו זה לא משנה. שמע, אני עשיתי את הדברים האלה, אוקיי, אני יכול להיות בזמן... תגיד, אתה דובר סינית? מה? סינית אתה דובר? לא. ואיך זה לא מדכא אותך? אתה שלם עם זה? אתה יודע כמה דברים אתה מפספס שאתה לא יודע סינית? זה די מחדותי. יכול להיות אחד גם שאם היית סיני, אם היית סיני, היה לך יותר פוטנציאל. תודה. אוקיי, אוקיי. יש הרבה יותר נשים דוברות סינית ונשים דוברות עברית. אבל יש גם יותר סינים. סבבה. שם זה הגבוהה עם נשים. סבבה, אז אני גדלתי בישראל ויש לי מערכת התניות כזאת ואחרת שאני עכשיו בגיל שלי תקוע עם כל מה שאני חושב שהוא נכון בשבילי, אוקיי? ובמקום זה יש לי דיכאונות שלא. מה מסובך לך? אתה בדיכאון מהחיים כי הם מה שאתה רוצה. כן. אחד, לך תשנה אותם. שתיים, תמשיך לסבול. לא, זה לא מסובך. שלוש, זה לא משנה. ארבע, טוב מאוד שזה ככה. מה אתה רוצה? בעצם יש לי רק אופציה אחת. שזה... אתה יכול לבחור. למה אופציה אחת? אתה יכול להגיד וואלה, אני אתה בא. לא באתי להרגיש ככה. שזה זה רק זה. דרך אגב, זו אופציה הכי קלה. יש או את זה. למה, זה הכי קל. זה אתה לא צריך להתאמץ. תפסיק להתאמץ, אתה מעצמו נעלם. לא מפסיק לסבול, אבל לפחות מפסיק להתלונן. זה הכל. לא, גם לא אכפת לך שאתה סובל, אתה מפסיק לסבול. מי סובל? אתה לא סובל יותר. זה מישהו אחר סובל, אתה לא סובל. אוקיי. אוקיי. אז... אז מה השאלה? זה מרגיש לי פילוסופי, זה לא... בפועל זה לא מרגיש לי שאני לא סובל. אני כן סובל, פשוט זה פילוסופי, כי אתה מתייחס לזה בצורה פילוסופית. זה פילוסופי, כי אתה מתייחס לזה בצורה פילוסופית. יאללה. ראית? יש לו דבר, ויפוחו.
מחפש תרגולת מעשית, כי סתם להגיד לעצמך... התרגולת המעשית היא לשבת עם הדף הנייר ולרשום למה אני סובל. תשובות. אחד, כי הבחורה. שתיים, כי זה. למה הבחורה? כי אני צריך אישור. למה אני צריך אישור? לשבת, למצוא. עד שתראה במו עיניך שאתה מבלבל את המוח, ואז או שתמשיך לבלבל אותו, או שאתה תפסיק לבלבל אותו. אני לא אגיע לקטע כזה שאני מבלבל את המוח, אני לא אחשוב את זה. אתה יכול להגיד לי את זה, אבל אני לא... את האמת, אני רק רציתי לבדוק אותך, אני לא חושב שאתה מבלבל את המוח. רציתי לראות עד כמה אתה בטוח שאתה מבלבל את המוח או לא. לא, אני באמת להגיע למקום הזה, שאני מבלבל את הכל שטויות. אבל אתה לא יכול להגיד את זה, אין אפשרות כזו שאתה תחשוב כזה דבר. אני רק רציתי לבדוק אותך, אל תהיה כל דבר תיקח ברצינות, זה רק הבדיקה. אני מסביר לך. אתה נגיד לא נפלת בפח, אני אמרתי לך משהו ואתה אמרת, לא יכול, אני לא יכול לחשוב כזה דבר. לא אמרת לא יכול, אמרת אני לא יחשוב. אני מסכים איתך. אוקיי. ועכשיו הגיעה הבשורה רעה. תתחיל להתרגל לסבל. אז אין פתרון. מה אתה רוצה? אין פתרון. יש לו אופציה שהוא ישנה את המציאות? אין פתרון. תסבול. אתה אומר, לא, אבל אני לא מוכן לסבול. אז תבחר, או שתלך תתאמץ. לא, אני מוכן אם הייתי חושב שאין, שזהו. אבל אתה אמרת שאין מה לעשות. עכשיו אתה אמרת שאין מצב שאתה חושב שזה לא משנה. אני חושב שיש, אבל אני חושב שאני לא יודע. שאני לא... שאתה לא מה? שאתה לא מה? שאני לא... אין לי את הכלי, או את התשובה, או... למה? מה? אני יכול להביא אותך למצב שיהיה לך בחירה, תהיה לך בחירה. האם אני רוצה להתאמץ לשנות? האם בא לי פשוט להמשיך לקטר? האם בא לי להגיד ליהנות מהמצב הקיים? למצוא מה טוב בזה שאין לי? האם בא לי להגיד שלא אכפת לי מה יש לי? מה שאתה רוצה, יש לך חופש. במה זה תלוי? לא יהיה לי אכפת, לא רק להגיד. מה זה תלוי? אסביר לך במה זה תלוי. לעשות פחות מוזיקה, לתרגל יותר שחמט. שחמט? שחמט. אני חושב, תעזוב את השחמט, רק מוזיקה. שחמט דופק לך את הראש, כל יום אתה עם השכל שלך, חלס שחמט. רק מוזיקה, ככה עד שתהיה, תתמסתה לגמרי, תגיד וואלה, יש, אין, לא יודע. כן, אבל אז... לא נכון, אם אתה תמשיך את המוזיקה עד שהיא תיקח אותך שנעלמת. אני עושה את זה עד שאני בערך מתעלף. יפה. באמת שאני עושה את זה. נכון, ככה תמשיך. אני יכול לשתף משהו אישי בקשר לדיכאון. אני באתי מרקע של דיכאון מאוד קשה. גדלתי בבית ש... כמה קשה? שלא רצינו הרבה סיבות לחיות. אז למה המשכת לחיות? לא. אני יודע, כי רציתי, כי היה רצון. אז לא היית בדיכאון עד הסוף. אז אין, מצאת סיבות, אתה רצון. לא דיכאון של התאבדות. לא היית דיכאון של התאבדות, אבל לא רחוק משם. עם הרבה מחשבות מובניות, עם חוסר שמחת חיים. זה היה ביותר בגיל ההתבגרות, וגדלתי בבית כזה. לא נולדת ככה. כאילו זה אחר כך. לא נולדתי. אוקיי. קיבלתי את זה מהבית, כנראה, אני לא יודע. אבל... אתה רגע, קיבלת את זה מהבית או לא? אני מניח. אתה מניח למה? סתם להשאיר אותם? אז למה אתה מגלגל את זה עליהם? תגיד מה שכנים, למה מהבית? כי אבא שלי היה דיכאוני, וגדלתי בבית שהיה לי דוגמה כזאת מול הפנים, והוא ידע להגיד לי את כל הדברים הכי מדכאים בעולם, והתפיסות שגדלתי איתם היו מדכאות, והייתי בדיכאון. אוקיי, אוקיי. זה היה שאלה? לא. אוקיי. עכשיו, מה שלי עזר לצאת מזה, זה מדיטציה. עכשיו, יש בעיה עם המילה מדיטציה. היום הרבה דברים נקראים מדיטציה שהם לא מדיטציה כמו שאני... מה אתה מציע לעשות? הנה, עכשיו תוציא אותו. אני מציע מדיטציה. אבל לא, אני לא יודע מה אתה תרגלת שאני... מה כן לעשות? לא, מה לעשות? מה תקרא לזה? מה תקרא לזה? אני מציע לך לתרגל התבוננות. לשבת עם עצמך איקס זמן ביום, ולא לעשות שום דבר. ואז הדיכאון הזה יבוא, אתה תחווה אותו ואתה לא תתנגד אליו, אתה תיתן לו לבוא וללכת. אתה תלמד לראות שזו תופעה חולפת בתוכך. הנה, עכשיו תלמד אותו. לא משנייה, לא מתוך איזשהו רעיון או תפיסה. המערכת שלך תלמד לזהות. זה סיפרת לו מה יהיה בסוף. תסביר איך עושים את זה. מה לעשות פרקטית. יושבים. הנה הוא יושב. שעה ביום. גב ישר, עיניים עצמות, כתפיים ישרות. ואם מישהו הגב שלו לא ישר? טוב, ישר גב ישר. זה עוזר להישאר עני. תנשום, תרגיש את הגוף שלך, ותן לדברים לבוא וללכת. אז הוא מרגיש עוד יותר גרוע. לא נכון. זה לא נכון, כי אני אומר לך שאני יצאתי מזה ככה. זה לא אומר שזה לא נכון, זה אומר שאצלך זה לא נכון. לא רק שיצאתי מזה, גם גיליתי את החוויה שאתה מדבר עליה, שהכל אחד. פעם אתה מתלבש על החוויה שלי. אתה דיברת על החוויה שהרבי נחמן תיאר ש... מה פתאום?
אל תתאום, זה לא מתאים מהחוויה הזאת, זה אצלך. עזוב, זה אצלי, זה אצלך. טוב, טוב, תשכנע אותו לעשות המדיטציה, נו. אוקיי, אז אמרתי. תשאל אותו אם הוא ישתכנע, תשאל אותו אם הוא ישתכנע. מה תשתכנע? או שיהיה לבדוק. אני באמת עושה את זה כבר, אני מאוד פתוח לכל אחד. רגע, רגע, אחד אחד. אתה מציע לעשות את זה על בסיס יומי, או שאתה מציע לעשות את זה נקודתית כשמשהו? לא, אני מציע לך לתרגל את זה כשאתה לא בדיכאון, כי כשאתה תהיה בדיכאון, יהיה לך מאוד קשה לתרגל את זה. אוקיי? כן. ואז הטבע הזה, היכולת הזאת פשוט להרפות ולא להתרגל. אני אומר לך, תתבונן יותר קצרה. תתבונן בשימום. השימום זה ניסיון של הראש שלך למצוא משהו אחר. תתבונן בזה. שמע, איכשהו זה לא סגנון שלי. אני סגנון... הסגנון שלך עושה את זה. תעשה מדיטציה. אם אתה רוצה לא לסבול, תלך נגד הסגנון. אני לא רוצה לא לסבול. אני רוצה שיש דבר אחר. תקשיב, תשוקה. אתה פשוט הולך לפסיכיאטר, נותן לך כדורים כל יום, זה הרבה... זה הרבה יותר קל מאשר לעשות מדיטציה. ומדיטציה לא תגרום לך לא לאכול את החיים. פשוט כך סמים, כך סמים, כך סמים פעם ביום, תדפוק לך את המוח, לא תדע יותר אם אתה בדיכאון הזה. זה הכל. זה הפתרון. הוא אומר, תדפוק לעצמך את המוח, בסוף שתהיה בדיכאון, לא תדע לזהות. מי אומר את זה, לדפוק לעצמך את המוח? אתרים. הגוף שלך. אני לא אמרתי שום דבר כזה, כן? לא אמרתי אותה, מה יש לך? למה אתה לא יכול לפרגן למדיטציה? אתה אומר ביפוחים, בוא תפרגן למדיטציה. אתה יודע למה? כי אתה אמרת שזה לא נותן 100%. זאת הסיבה. זה לא 100%. אתה אמרת 100% או 100%. אני שמח מאוד. סבבה? עכשיו, היה בפרסומת בערוץ 10, על החוק חינוך חינם, שהוא אומר, אצלי לימדו אותי שחינם זה חינם. נכון. אתה, חינם עזר לך הרבה כסף, אצלי, תראה, אבל זה ושם... רגע, אתה עזרת לו עד עכשיו? תשאל אותו. עוזר לך עכשיו? מה זה משנה? תגיד שלום. תגיד שלום. לא. לא, הנה. אז מה אתה רוצה? אולי אני אעזור. אבל אתה אומר מראש שהוא בסוף המשיך לסבול. לא, אבל הוא לא יהיה בדיכאון. הוא יסבול הרבה פחות. אז הוא יסבול פחות. הרבה פחות. אבל הוא ימשיך לסבול. אתה רוצה לסבול פחות? אתה רוצה לסבול בכלל? מה אתה רוצה? אקמול אנטיביוטיקה. זה לא אקמול, אקמול זה זמני. זה הפרק בין זמני לזה. לא, אני אומר לך, שאם היית מיישם את מה שאתה אומר, היית סובל יותר ממה שאתה סובל היום. אבל אני מיישם. אני מדבר רק על מה שאני מיישם. טוב, אתה אמור לסבול עוד יותר. השיטה שלך מבינה שם. שמע, אני אגיד לך מה הבעיה שלי עם הדבר הזה. שזה מרגיש לי כמו משהו מניפולציה. אתה צריך לעשות משהו אחר. זה בכלל לא מניפולציה. תסתכל על מה שיש לך. תן לי לסיים. אתה עושה איזה משהו שאמור להשפיע על איזה משהו אחר. זה ממש ממש. זה לא נכון. מה הרבה מניפולציה? כי הוא לא שלם עם זה. כי הוא לא שלם עם זה. אני רוצה, כמו שאני נוגע באיזה טריגר שמפעיל את זה, באותו דבר אני רוצה לגעת באיזה מה, כלומר... רוצה ללחוץ על הכפתור עצמו, לא על הכפתור ליד. בדיוק. אני אף פעם לא ידע איך... אתה כמו כואב לך הראש, אני אתן לך מכה ברגל. זה לא נכון. אתה בסדר, אתה אוהב נימה. אוקיי, אני אשתגעתי, אני אומר, אני לא מתפקד. רגע, סליחה, רגע. רגע, זה הוא מדבר איתו. מה שאומר, בונה, בסוף התכלס, כולם בדיכאון. אני מרגיש אצלי ש... לא נכון. זה בעיית פתחתית, אתה מבין? אני מבין אותך, וכדי להשתחרר מהתפיסה הזאת, אתה צריך להתחיל להתבונן בתפיסה הזאת עצמה. זה יכול להיות. יש דתיים. תקשיב, אני אחדר לך דבר יותר טוב. יש שיטה שלא, יש שיטה יותר טובה משלה, אתה יודע מה? תראה, אתה כבר עם זה כאן, אתה שם כיפה, אתה גם יוצא בדיכאון וגם מקבל כסף כל חודש. תראה לי דתי אחד שלא יבטיח לך את מה שהוא מבטיח לך. בוא אלינו לישיבה, אתה תוך כמה שנים לא בדיכאון, מסדרים לך בחורה, בית, יש לך כבר את הזקן, כיפה, כסף, הכל, עולם הבא, דו-שיח עם אלוהים, הכל. אבל אתה צריך קודם לבוא לישיבה, להגיד לרב מה שאתה אומר זה קדוש, לזרוק את השכל ואתה מקבל גן עדן. אתה לא צריך לזרוק, אתה צריך לקבל שכל. לא דיברתי עליך, אני מדבר על הדתיים, אני אומר, הם נותנים יותר טוב. לא דיברתי עליך, אבל אני לא יודע איך השחלת אותי לשם. אגב, אני פתוח גם לזה, אתה מבין אם זה יעשה את התוצאה. נכון, אבל הם אומרים לך רק חכה כמה שנים. עכשיו, איך אני יודע שהם סובלים? כי אם כל יום שלוש פעמים בהם אומרים, מתי עבר משיח, מתי עבר משיח? אם כל כך טוב לכם, מה אתם רוצים מהמשיח? אתה צריך להבין מה אתה רוצה. כי ידעתי שכל מה שאני אגיד לו, אישה למה. אז אמרתי, לבדוק מה אתה רוצה. מההתחלה.
אני מסביר לך משהו אחד. יש לך, אני בדיכאון. אתה צריך לבדוק מאיפה הדיכאון הזה בא. כי הבחורה, מאיפה זה בא? כי זה, מאיפה זה בא? תמיד לך, מאיפה זה בא? למה? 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 עד שאתה במו עיניך, אתה במו עיניך, תראה שזה כלום. שזה לא מדויק כל כך מה שאמרתי עכשיו, אבל בשפה ככה זה נקרא. אתה במו עיניך, תראה שזה כלום. אני מסביר לך פרקטית. אתה לא צריך לתרגל לפני, אני אסביר לך הפוך ממנו. אתה לא צריך לתרגל לפני, אתה לא צריך לתרגל אחרי, תחיה את החיים כרגיל. יש לך בעיה? ורגע, למה? למה מי אמר? אם אתה עושה את זה ברצינות, הלך המחשבה לזה. לא משנה מה בא. מי אמר מה? שמע, אני אגיד לך... את אותו מחשבה שמציקה. אני אתן לך מחשבה שמציקה, אוקיי? היא בזוגיות חדשה עכשיו. טוב מאוד, שתסבול. מגיע לה לסבול, שתהיה בזוגיות, שתסבול. כן, כי היא סובלת, היא בזוגיות. להפך, היא מאושרת. תגיד, אתה בן אדם יצירתי? זה המחשבה. אתה בן אדם יצירתי? אז אני מסביר לך, אתה אומן, אתה צריך לדעת ליצור, אני מסביר לך. כן. תקשיב, נגיד שמביאים לך הקלטות, אומרים לך, יש רעש ברקע, אני רוצה את הרעש לשמוע. כן. אתה רואה לך, תתעלם מה זה, אני רוצה, אתה שומע את זה כזה, אני לחשוש, תשתיק לי את זה, יפה. זה מה שאני אומר, אתה אצלך בסאונד הכללי שלך, אני, יש לך איזה סטרימינג כזה של מחשבות. יש לחשוש כזה קטן שאומר, עזב אותך, זה בית משוגעים, מה אתה צריך בכלל? תבין, תעשה לו זומים, אותו תסתכל. נכון, זה קיים. אז אני מסביר לך עוד פעם, אני אומר לך, נגיד, עולה לך מחשבה, תראה, עולה לך מחשבה, רע לי, היא בזוגיות ואני לא. כן. יש לך כמה אופציות, אופציה אחת להגיד, מה אכפת אם אני בזוגיות או לא, בקבר היא תהיה לבד בכל מקרה. לא, אבל אוקיי? לא כואב לא שהיא נהנית. אפשרות שלה להגיד, איזה כיף שהיא סובלת, מגיע לה, עזבה אותי שתסבול. היא סובלת שהיא בזוגיות, אתה לא מבין את זה, היא אומללה. אתה לא יודע שלא בזוגיות זו אומללות? לא, נראה לי שהיא מאושרת והיא מצאה את עצמה והיא עכשיו באה... מה האמת? מה האמת? אני לא יודע מה האמת, לא ראיתי את הפעם. אז תבדוק! לא, נגיד שהיא בזוגיות, אתה חושב שהיא נהנית? זה אומר שהיא יותר סובלת. נראה לי שהיא יותר נהנית. איך יכול להיות? מי נהנה בזוגיות? אנשים נהנים בזוגיות. נהנים? לא, נהנים. ומה הם נהנים? חווים את האקסטזות של החיים שלהם. לא נכון, מאיפה אתה? מאיפה אתה יודע? מאיפה אתה יודע? יש סקס. יש כל מיני דברים, יש פתאום יוצאים לבלות. אם זה כל כך טוב, למה לא כל היום? למה לא עושים את זה כל היום? למה הולכים לעבוד? שכל היום שיתאבדו על זה, שימותו בשביל זה. שיהיו מוכנים למות בשביל זה. אם זה כל כך טוב, אז איך הם יכולים לעזוב את זה? אז... זה מה שעושים את זה? יש לי שאלה. אתה אומר למה זה נגמר מדי? לא. אם עכשיו, בחוץ פה מחלקים כסף, נגיד, אתה לך תיקח, תיקח. אבל אם בחדר שמחלקים כסף מתחיל להיגמר החמצן, מה תעשה? לא משנה כמה כסף מחלקים שם, אתה בורח לחמצן חזרה, נכון? יפה. אז אם ההנאות שאתה מדבר עליהן כל כך טובות, אז איך זה יכול להיות שאנשים מסוגלים לעזוב את ההנאה הזאת? אם זה הנאה כל כך טובה, איך יכול להיות שהם חושבים על הדברים חוץ מזה? מה עשיתי עכשיו? עוד פעם העליתי את הרף. אמרתי, תמצא משהו שהוא כל כך טוב שלא תרצה, שלא תוכל לעזוב אותו. נכון. אני מעלה את הרף עוד יותר, תמצא משהו שהוא כל כך טוב שאף פעם לא עזבת אותו. לא שלא תוכל, תמצא משהו שהוא כל כך טוב שאף פעם לא עזבת אותו. אבל תהיה מודע לזה שהוא קיים, ותהיה מודע לזה שאף פעם לא עזבת אותו. מה, אני אשום חמצן? כלום, זה לא... לי יש לפני הראשון. אה? חוויה נונדואלית. לי יש משהו. אין לי מושג מה זה נונדואלית. זה מה שמעולם לא עזבת. אני שמח מאוד בשביל הבחור שלא עזב את זה. אם אין לך מושג, אולי אתה לא אוהב. אמרתי שאני לא מבין מה הוא אומר, זה הכל. אמרנו מן העולם. אתה לא מבין, אתה לא... שונה עולם אתה. שונה עולם אתה, אז למה הגעת? שאלתי. שאלת כתגובה. נכון. שמעתי צלילים, רצים שסביר לי מה מתחת. הבנת משהו, סליגי צלילים. לא, שמעתי רעש. בסדר, הבנת משהו. אתה הבנת משהו. טוב, אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם. אני טוען ואני לא חוזר בי ממה שאמרתי. גם אם הוא יגיד אחרת, וגם אם אתה תגיד אחרת, וגם אם תגיד לי שבדקת וזה לא עבד, אני לא חוזר בי. אני מסביר משהו פשוט. אתה עכשיו בדיכאון, מצב X נתון. כן. אתה, למה אני בדיכאון? אם אתה לא יודע... הסטרימינג שלי זה משהו ספציפי שהוא לא כל התמונה המלאה, וזה משהו... לא, עזוב אותי מהתמונה המלאה, כי אתה רואה מציאות שאתה לא רוצה אותה. נכון. או שתלך לשנות אותה,
או שתשאל למה אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה את זה. וזה משנה אם זה אמיתי או לא, זה בראש שלך. לא אכפת לי אם זה אמיתי, ולא אכפת לי אם זה לא אמיתי, ולא אכפת לי אם זה ישנו, ולא אכפת לי אם זה איננו, לא אכפת לי כלום. למה אני לא רוצה את זה? למה? אני רוצה את התשובה עד הערב. למה? למה אני לא רוצה את זה? למה? מה, אני מטורף? יכול להיות שבסוף תגלה שאתה מטורף, אז פשוט תיכנע. בתקווה אתה אומר. לא, תגלה משהו, רק תבין מה קורה. תראה, אם תגלה שאתה סובל מהפרעה קשה... אני יודע לך, אבל כי זה אומר עליי דברים מבחינתי. ומה, אז מה? אז מה? לא, אבל אתה לא הולך עד הסוף, תקשיב, בוא נעשה לך חסד, תקשיב. לך עד הסוף, אתה אומר, כי זה אומר עליי דברים. אז מה אם זה אומר עליך דברים? לך עוד קדימה, אז מה אם זה אומר עליך דברים? לא, זה תמיד נראה במוות, אז מה... אז אני אמות. נכון. בסוף זה גם משם. נו, אז מה הבעיה? נכון, נכון, אתה צודק. אתה צודק, נכון. אתה צודק, אז מה הבעיה? נולדתי למשהו. אתה קשור נולדת, אמרת שבסוף זה נגמר במוות, נכון? לא. אז מה הבעיה? אני לא מבין. ואתה לא מוכן בשום פנים באופן למות? אין חשק. אין חשק? למה אתה כל כך נהנה פה? אני לא יודע, זה כורח פנימי, כל הדברים האלה. כורח פנימי? לא. אני שואל. כן? מה? נראה לי שזה כוח פנימי. כוח פנימי שמה? לחיות ולהפיק ו... אני מסכים איתך. אתה יכול להתנגד לו? בקלות. זה התנגד לו. תגיד, לא רוצה את הכוח הזה, לא חייב. אני יושב בבית, לא חייב. תקבל, שב, שתוק. האמת שעשיתי את זה. שב בבית, תהפוך להיות רעית. אתה רעית מקולקל, אחרי שנתיים התחלת לעשות רעשים. תהפוך להיות רעית. תגיד לעצמך, מה שקורה קורה, יהיה רעידת אדמה, אם אני אזוז, אזוז, לא אזוז, אשאר. זה הכל. שמע, זה פשוט שימום היסטרי, זה מה שאני יכול לדעת. ומה הבעיה בשימום? אני לא יודע. אני לא יודע. אתה מוכן לבדוק? אני מניח שזה כל הסיפורים ש... אל תניח, אתה מוכן לבדוק. איך? תגיד שאתה מוכן לבדוק, בוא נתחיל מזה. אני כן. אז הנה, מה הבעיה שלך? שימום? אתה לא מוכן להיות משועמם? מעדיף שלא, בוא נגיד. למה? למה אני מעדיף שלא להיות משועמם? כן, למה? זה לא מרגיש טוב. מה רבה לא מרגיש רע? ההשלכות שלה להרגיש רע. למה אתה משועמם, מיכל? למה אתה משועמם? כי אתה רוצה לשנות מה, משעמם לך. כי אתה רוצה לשנות משהו. צריך בדיוק. למה? כי היא משעמם. לא, משעמם זה התוצאה. למה משעמם? כי אתה רוצה לשנות. כן. נגיד שאני עכשיו מושיב אותך פה בחדר, לבד, בבידוד, בצינוק. רק מים ומזון, פעם ביום נכנס לחדר. מה אתה עושה? משתעמם? משתעמם. אז למה אתה משתעמם? תראה, אני משתעמם שאני מאמין שזה יכול להיות אחרת. אז מה אם זה יכול להיות אחרת? אז מה אם זה יכול להיות אחרת? אז מה? אז מה? אבל למה אתה חייב להיות באחרת הזה? למה? מה יש לך? לא בהכרח, כי יש לי עדפות. למה? למה יש לי עדפות? כן. כי... זה כמו לשאול למה אתה רוצה. כבר חי כמה... ולמה עכשיו אתה חייב את העדפות האלה גם עכשיו או שאתה יכול להיפטר מהם? חייב אותם עכשיו. מה? אנחנו כל הזמן, אם תשימו לב, אני רוצה להסביר לכם משהו בתהליך. כל מה שאני מדבר איתו, זה סובב סביב אותו נקודה. הוא אומר, אני חייב לסבול. הנפרדות היא מחויבת. אז אני אומר לו, אם היא מחויבת, אני אומר, ואז אני הופך לו את זה לאבסולוטי. אני אומר לו, אתה באופן אבסולוטי בטוח שהיא מחויבת? כי אם כן, לא הגענו לאבסולוטי. אז הוא אומר לי, אם הוא אומר לי כן, אז אני אומר לו, טוב, אז למה אתה מתלונן? הוא אומר לי, לא. אז אמרו לו, אז תמשיך לבדוק, עד שהוא יישבר. לי יש זמן, אני חי לנצח. הלאה, מה הבעיה? אתה לא רוצה להשתעמם? אני חייב לדעת לאן אתה הולך, אז זה בא לי להתחסות בתהליך הזה. מאיפה אתה יודע איפה אני הולך? כי אמרתי, רציתי לטעות אותך, זה למקום אחר בכלל. אתה לא יודע מה אתה חושב שאני אחשוף את הדבר. אני שואל עוד פעם, אתה לא רוצה להשתעמם? מה הדבר שאתה הכי לא רוצה אותו? מה מניע אותך? אתה מבין שמה שמניע אותך בחיים זה הדבר שאתה הכי לא רוצה אותו? שאני
או הדבר שאתה הכי כן רוצה אותו, ההפך, הדבר שאתה הכי רוצה אותו הוא מניע אותך, והדבר שאתה הכי לא רוצה אותו, אין, יש פה, תראה, אתה רובוט, שיש, דחפו לו, את זה אתה הכי לא רוצה, את זה אתה הכי רוצה, רוץ לשם, תברח משם, יפה, מה הדברים האלה, מה הקיצונים האלה שהם אלה שמניעים אותך, מה? מה אתה הכי לא רוצה, ומה אתה הכי כן רוצה? עכשיו אם היה לו שכל, אם היה לו שכל, ויום אחד יהיה לו שכל, ואם לא, אז יהיה לו שכל, היה אומר, אתה יודע מה? אין שום דבר שאני הכי רוצה להגיע אליו, אין שום דבר שאני הכי לא רוצה אותו, ובזה נגמר הדיון, ואז אתה טוב לך איפה שאתה. מה אתה הכי רוצה? מה אתה הכי לא רוצה? לא יודע, מה אכפת לי ככה, ככה, זה לא משנה. אוקיי, יאללה, משוחרר. אבל זה לא נכון. אז אני שואל, מה אתה הכי רוצה? מה אתה הכי רוצה ומה אתה הכי לא רוצה בקצוות? הוא הכי לא רוצה שם. אני הכי רוצה להיות מאושר בזכות. למה לך להיות מאושר? מה יש לך? הוא רוצה שלא נעים. רוצה שלא נעים. בשביל מה? שלא יהיה הבדל. יש תשוקה. בשביל מה? למה יש אותה? אף אחד לא יודע. אתה לא יודע. אתה יודע? גם לא. גם שהייתי תינוק לא יודע את התשוקות האלה. אני יודע. כן, אני יודע. אוקיי, מה? למה יש תשוקה למשהו נעים? אני אענה לך. גוף, בגוף, בתחושה הכי. אני אענה לך. למה כשיש לך נגיד משהו? אני רוצה לענות לך, אתה לא נותן לי לענות. אוקיי. התשובה היא שאין הבדל בין יש תשוקה לאין תשוקה, זאת התשובה. זה לא התשובה לשאלה? לא, אתה לא הבנת שזו התשובה לשאלה. אתה לא הבנת שזאת השאלה? אז... בוא נבדוק עד פעם, בוא נבדוק מה שאלת, למה יש תשוקה? למה? כשמשהו כואב לך? מה שאלה, כן. אתה רוצה שזה לא יחב לך? תשובה, okay. תשובה. אין הבדל בין רוצה שזה יחב לך לבין לא רוצה שזה יחב לך. איך זה אומר השאלה? תבדוק, אם אתה מבין את מה שאמרתי, יש שאלה? אם הבנת את מה שאמרתי, עדיין יש שאלה? אין שאלה. יפה, אז אין שאלה. מה אתה רוצה? אני לא הבנתי. אז בוא נבדוק אותם. אין שאלה, למה אין שאלה? אני אומר לך שהתשובה זה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין יש לאין, ואז תראה שאתה לא יכול להמשיך לשאול. למה אתה רוצה שיהיה לך נוח בגוף? אני עונה לך שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין אתה ללא אתה, אין הבדל בין נוח ללא נוח. ומישהו הבין את התשובה הזאת? כן. מה התשובה? לא, אתה לא הבנת. השאלה מבין? תבדוק. מה זה הכל אחד? אתה אומר הכל אחד. אל תגיד לו השאלה לא נכונה. תגיד לו לא, השאלה נכונה וזאת התשובה. אומר הכל אחד. שהוא יבין שהיא לא נכונה. אם תגיד לו היא לא נכונה, היא לא, היא כן נכונה, היא כן נכונה. היא לא בסדר, היא נכונה, אבל זאת התשובה. אז אני אשאל אותו, אז אני אשאל אותו. אתה רוצה שיהיה לך נעים ונוח בגוף? תגיד לי משהו מחליף לך, אתה רוצה להפסיק את זה, נכון? אם נגיד יבוא עכשיו בבורה, אתה עקוץ אותך. תן לי להסביר, הוא שמשיך איתי. אתה תזיז אותה. לא, לא, אם אתה אומר לו, השאלה לא נכונה, אתה כאילו, לא, עכשיו, הוא עכשיו בראש מתחיל לבד רגע, אבל השאלה כן נכונה, אבל השאלה כן נכונה. אין בה, השאלה נכונה, זאת התשובה. הוא בסוף יראה שהשאלה לא נכונה, מעצמו. כן, מה השאלה שלך? למה? השאלה היא, למה אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף? למה אתה שואל? מעניין אותי. אני אמרתי שאני לא יודע, אני אמרתי שאני לא יודע למה יש רצון... למה יש לך אתה עם אף אחד? מאיפה השחצנות הזאת של אף אחד? מה יש לך זה בכלל? לא, אבל אתה גם סובל מזה. לא, אני לא סובל. אתה יודע למה אתה סובל מזה? כי אם היית אומר שאתה לא יודע, אז זה נותן לך פתח שאולי תדע, אבל אתה אומר אף אחד לא יודע, אז אם אף אחד לא יודע, למה לחפש? אוקיי, בסדר, בוא נראה. אלא כאילו בטוח. לא, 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 למה אתה אומר על אחרים? בסדר, כולל, יכול להיות שמישהו יודע, אני לא יודע. יופי, תגיד את האמת. לא פגשתי מישהו שיודע. אוקיי. אוקיי. אז אני יודע. אז הנה, אז אני יודע. לא, אבל זה רק רגע, זה לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? אם אתה באמת מגיע לאי ידיעה, אין, אי אפשר לדעת, מה זאת אומרת שאלה? אני יודע, מה אכפת לך? הלאה, כן. למה אתה רוצה שיהיה לך נעים בגוף? למה אני רוצה שיהיה נעים בגוף? כן, נגיד למשל, מה הבעיה שיש עכשיו לקוץ אותך, למה אתה מזיז אותו? למה אתה רוצה להמשיך לקוץ אותך? תשובה. כלב בא לנשוף אותך? אני אענה לך, אני אענה לך, תשובה. האמת היא שאני כל הזמן במצב של לגרש יתושים. אתה כרגע... זה כל הזמן ככה, זה לא למה. אתה אמרת שאתה יודע למה, אבל אתה אמרת שאתה לא יודע למה. אני מסביר לך עוד פעם. תקשיב. אם הייתי משנה משהו במציאות, הייתי יכול לשאול למה אני עושה את זה. אבל אני לא משנה כלום, אני כל הזמן באמצע מצב, ואני כל הזמן באמצע כל המצבים. למה יש שוקה? אתה לא עונה, אתה מתחמק. יש לי שאלה, אתה עונה בכלל, אמרתי. אני עונה לך. כשאתה שואל למה, יש לי שאלה, יכול להיות שלא יהיה תחושה כזאת? כן. תמיד יש לו תחושה, זה מה זאת אומרת למה? לא תמיד. אה? לא תמיד.
לא. מה לא תמיד? יש תחושה של בסדר, יש תחושה שהיא לא נורמלית. עוד פעם, תן דוגמה לשאלה ספציפית. כרגע אתה יושב פה, אתה בסדר בגוף, הכל בסדר? עכשיו יבוא כאלה להיכנס לחדר, יבוא למשוך אותך, אתה תברח? או שתיתן לו למשוך? אני אתן לך את התשובה. אני גם אברח וגם אשאר. מה זאת אומרת? אני אומר לך, אבל כפשוטו, פיזית, אני גם אברח. איך זה יכול להיות פיזית? רגע, יש עוד תשובה עליך, אבל הוא גם ינשוך אותי. מה? יש, תשובה אחת, בדרך אגב יש עוד תשובה שאני גם אעשה נפור והוא יעוף. אחד את היקומים המקבילים. כן. לא, אבל איך זה עונה על השאלה? זה לא עונה על השאלה. אין שאלה, מה השאלה בכלל? אני מסביר לך שזה כל מה... למה אכפת לך? אם נכרב... אבל לא אכפת לי, תמיד... אז למה אתה תברח כשהכלב יברח? אני מסביר לך, אני לא אברח. אתה לא תברח. לא. אפשר לעשות ניסוי? אם אני גם אברח. ויזרוק לך עכשיו את הספר לתוך הפנים, אתה תזוז? מי אתה שואל? אני עונה לך. לא, אני עונה לך, אני עונה לך, יש, תקשיב. אם עכשיו נגיד יבוא כלב לדוגמה, אני כנראה אתחבא מאחוריך. למה? למה שלא תישאר במקום אצלי לא נשאר אותך? אני אסביר לך למה. אני מסביר לך למה, כי אני כבר עכשיו מאחוריך, אתה רק לא רואה. תסתכל. קשקושים, קשקושים. תגיד לי, יש אתה לא רואה משהו, זה לא שזה קשקושים, איפה השחצנות הזאת? מה יש לך? מי יכול לעשות את זה שלך, להגיד שאתה יודע משהו שאתה יודע? כי אני יכול לראות מה יש מאחוריך, אתה לא רואה. אז אני רואה מה יש מאחוריך ומאחוריך. תגיד לי, מה יש לך? מה זה מאיפה השחצנות שלי? אתה שים לב, אתה מה אתה אומר? מאיפה השחצנות שלי להגיד שאני יודע משהו שאני לא יודע? מאיפה אתה יודע שאני לא יודע? אתה אמרת שאתה לא יודע. אתה לא יודע שאתה יודע. זה לא אומר שאני לא יודע. זה גם לא אומר שאתה יודע. נכון. אז איך אתה יודע שאתה יודע? אני עונה לך עוד פעם. אבל אתה לא עונה. אז תקשיב. אז אתה מתחרה. אני מתחיל מההתחלה. קודם כל, אתה אל תגיד שאם אתה לא יודע, שאף אחד לא יודע. זה אתה. אבל אני לא עונה. יפה. עכשיו, אני אומר לך דבר פשוט. מבחינתי, אני תמיד נמצא מאחוריך, תמיד נמצא פה, תמיד נמצא שם, תמיד בכל המקומות בו זמנית, בריבוי מקומות. אוקיי, ועכשיו, עכשיו שאתה יושב פה, אכפת לך עם נהיה? אני לא יושב פה, אני יושב בכל המקומות עכשיו. אבל אי אפשר לדבר איתך, בקיצור. למה? הנה, אתה מדבר איתי. אוקיי. אבל זה לא שיחה, זה שיחה של סקיזופרניה, כן. לא. אני שם. מה זה מה שאתה עושה עכשיו, אם לא התחמקות מלענות על השאלה? זאת התשובה, מה אתה רוצה? אבל התשובה לא על השאלה. לאיזה שאלה? שאלה היא למה אכפת לך? שאלה אכפת לך בגוף. תשובה, כן. תשובה. אני, זה לא שאני משנה, אני תמיד במצב הזה. אני תמיד גם אכפת לי, ותמיד גם לא אכפת לי. אני נצח נצחי מאז שהייתי קיים אכפת לי, ותמיד גם לא אכפת לי, תמיד הכל. אז זאת אומרת שאתה לא יודע למה זה ככה. לא. למה זה תמיד היה ככה? שאומרים למה, הכוונה היא שיכול להיות שזה לא יהיה ככה. אין אפשרות שזה לא יהיה ככה, זה תמיד ככה. זאת אומרת שאתה לא יודע. אני יודע, אני מסביר לך עוד פעם. אני תמיד גם ככה. מה קשה לך להגיד שאתה לא יודע? כי אני יודע. אבל אתה לא יודע. אתה לא מבין את התשובה שלי, זה לא כמו שאני לא יודע. למה השמש זורחת בבוקר, אתה אומר לי, תמיד זרחה בבוקר. לא, לא, זה לא התשובה. לא נכון, זאת לא התשובה. כי אם אתה אומר, תמיד היא זרחה, אז למה היא תמיד זרחה? למה היא לא תמיד זרחה? לא, תמיד זה היה ככה. תמיד היית במצב הזה. למה תמיד היית במצב הזה? אז אני עונה לך, תשובה, אתה צודק, אני תמיד גם במצב ההפוך. אבל למה? אני בשני המצבים כל הזמן. למה אתה בשני המצבים? אז מה אתה רוצה שיהיה? למה? אני לא רוצה, אני שואל אם אתה יודע. אבל אין עוד אפשרות נוספת. אבל זה שאתה אומר שאין אפשרות נוספת זה פשוט כי אתה לא יודע. יש עוד אפשרות נוספת. אז אני נמצא גם באפשרות נוספת. אבל אתה לא יודע. אני יודע. תוכיח שאתה יודע. למה? אני לא יכול להוכיח לך שאני יודע. אז אתה לא יודע. אני יכול להראות לך את הדרך ותראה שגם אתה תדע את זה. עזוב, לא. למה עזוב? נו, הנה, הגעתי לך, אני יכול לגרום לך לראות את מה שאני רואה. אתה רואה אותי שם? אני יכול לגרום לך לראות שאני שם. אתה רוצה לראות? אני מסביר לך. איפה אני נמצא? כן. איך אתה יודע? רואה. איך אתה יודע שמה שאתה רואה זה נכון? אני לא יודע. מה זה נכון? מה שחווה זה מה שחווה. ומי אומר זה נכון? אין נכון. יש לי שאלה. מה אתה, אתה חושב שאני פה? כן. אולי אני שם. אולי. אוקיי, אז איך אתה יודע שאני פה ולא שם? כי זה מה שאני רואה. זה מה שאתה רואה, ואתה יודע שמה שאתה רואה זה נכון? אין נכון. אז לא משהו נכון. שנייה, שאתה עכשיו חווה שאני פה ולא שם. משהו נכון. אתה חווה... איך אתה מגיע משהו נכון? זה מה שאני רציתי לשאול אותך. אין נכון, יש לך חוויה. רגע, אתה אומר שאתה יודע שאני פה ולא שם. החוויה שלי. כן, מה זאת אומרת יודע? שזה החוויה שלי כרגע. ומי אמר שזאת החוויה שלך? זה החוויה שלי, אי אפשר להתפקח את זה. מה זאת אומרת שאני פה? אני חווה אותך פה עכשיו, אני חווה אותך שם. אתה לא חווה אותי שם? לא. ופה? גם לא. אתה חווה אותי רק פה? רק פה. אז איך אתה יודע שאני פה? ככה אני חווה אותך. אם אתה יכול, רגע, יש לי שאלה, אתה יכול לדמיין אותי כרגע שאני שם? אתה יכול לדמיין רגע שאני שם? לדמיין אני יכול. אולי בכלל אני שם, וזו הקרנה מלאכותית שאני מדבר איתך על פה. אולי, ואולי... רגע, אז איך אתה יודע מה האמת? אז איך אתה יודע מה האמת? אני לא מדבר על ידיעה. אני לא מדבר על ידיעה. אז למה, וזאת החוויה שלך? אתה טענת שאתה יודע למה יש תשוקה להרגיש טוב בגוף.
נכון. אני שמח בשבילך. אוקיי. רק שמה ההבדל? שאני מתחייב על עצמי, אני לא צריך להוכיח לך. אוקיי. שמה שאני אוכיח לך, מה זה ייתן? אתה אמרת שאתה יודע, אז בוא תעמוד מאחורי המילים שלך. אז אני, אבל אמרתי לך בפירוש, שאני לא יכול להוכיח לך שאני יודע. אוקיי. אני יכול לגרום לך לדעת את מה שאני יודע. מבחינתי, אתה לא יודע. אם אתה לא יכול להוכיח לי, אז מבחינתי אתה טיפש, כי אם אתה אומר שאם אני לא יכול להוכיח לך זה לא נכון, זה אומר שאתה דפוק. למה? למה? כי אם אני לא יכול להוכיח לך זה אומר שיש ספק, זה לא אומר שזה לא נכון. אם העיוור אומר, אתה יכול להראות לי את הפיל? לא, אז אין פיל. אוקיי. אתה יכול להראות לי את השמש? אין שמש. אבל אתה דפוק, זה אומר שאולי יש ואולי אין. באיזה צורה אתה עובד? לא, כי אתה משקר, אתה אומר, אם אני לא יכול להוכיח לך זה אומר שאין. מבחינתי. כל מה שאני אומר זה אומר שאתה נוכל, כי אם אתה אומר, כי אם אתה אומר שאם אני לא מוכיח לך שיש, אז אין, זה אומר שאתה נוכל. לא, כי זה אומר שאולי יש ואולי אין. בסדר, מבחינתי. אל תגיד, זה לא בסדר, זה קריטי. לא הראת לי שאתה יודע, ואני לא יודע אם אתה יודע או לא. יפה, עכשיו אמרת את האמת. אוקיי, אתה קודם אמרת, זו סמנטיקה, בסדר. אבל מה דעם הסמנטיקה שלך, שיגנבו אותך או בבית משפט, שיבואו להאשים אותך, הוא יגיד, תגיד, אבל זה לא אני, סמנטיקה, סמנטיקה. היי, התכוונו אלה סמנטיקה, זה לא אתה, זה הגוף שלך. מה הקשקושים האלה סמנטיקה? כל פעם שיש לך איזה סמנטיקה? תבדוק מה המשמעות של המילה. אתה אמרת שאתה יודע. נכון. לא אני אמרתי שאתה יודע. נכון. וגם אתה אמרת שאתה לא יודע, לא אני אמרתי שאתה לא יודע, למרות שגם אני אמרתי שאתה לא יודע, אבל שנינו אמרנו שאתה לא יודע, יפה, אוקיי. כן, עד כאן, אוקיי. אוקיי. אתה אמרת שאתה יודע ואין לך שום דרך לגבות את זה, מבחינתי. לא, עוד פעם אתה משקר. מבחינתי, אין לך שום דרך לגבות את זה. למה? אין לי, אתה בטוח שאין לי שום דרך לגבות את זה? מבחינתי, מה כן, מבחינתך, אין לך דרך לגבות את זה. אז למה אתה שואל, אז למה אתה מבקש שאני אגבל את זה? לא, חשבתי שאולי יש לך, אבל הראית שאין. אתה בטוח שאין? מבחינתי. אוקיי, אז מה השאלה? כל מה שאנחנו חווים זה... אז מה השאלה? אז זאת הייתה השאלה. אוקיי, אז קיבלת את התשובה. התשובה שמבחינתי, לא הראית שאתה יודע. אוקיי, אז מה המסקנה? שיכול להיות שאתה לא יודע. נכון. אוקיי. יפה. בסדר. טוב מאוד. כלום. אז מה אתה רוצה? אתה טענת שאתה יודע, אין לי אין תראה. הנה, הנה, ועכשיו גילינו שאני לא יכול. אז אתה לא יכול. נכון. אז סבבה. אוקיי, יפה. טוב מאוד. הלאה, המשך. כן. אתה בדיכאון. בסדר, כן, דיכאון. מה אתה בדיכאון? אתה בגמרי. אה? מה אתה בדיכאון? נו, מההתחלה. מה האמצע? מה אתה רוצה? מהבחורה, מהשבות, מהשינה. אתה יודע למה אתה בדיכאון? כן, לא. כי בזכות הדיכאון יש לך משמעות בחיים. כן, זה נכון. אם אני עכשיו לוקח לך את כל הבעיות, אתה אומר, רגע, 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 אז מה אני אעשה? תגיד לי שימור. אתה הבנת את זה? לא רק שאני מבין את זה, אני גם... מבין את זה. אתה, הבעיות שלך נותנות לך משמעות לחיים. נכון. על מה תתלונן? צריך להתלונן על משהו, לא? זה כמו פולניות. מה אתה אומר? אני עמדתי שואל אותך. אני אומר שתבין שהסיבה שאתה סובל זה כי הסבל נותן לך משמעות לחיים. שחרר. ולמרות שגם זה לא כל כך אמת. כי אם אתה לא תסבול, אתה גם לא תצטרך משמעות לחיים. אני אסביר לך עוד פעם. ברגע שאתה בדיכאון במשהו, או שתלך לשנות אותו, או שתמשיך לסבול ממנו, או ש... אין הבדל, אין הבדל. או שתרצה, או שזה לא משנה. איזה אפשרות אתה רוצה עכשיו? ואם אתה לא יודע, יש גם את האפשרות שלא יודע מה לעשות, ונשאר במצב באמצע. אז בין שתי האפשרויות של ה... אני מסביר לך איך מפעילים אותם. או לרצות את המצב, או שזה לא ישנה לי. אחד מהשניים. אני מסביר לך מה המפתחות. יש מפתח לפה, ויש מפתח לפה. המפתח של הלא משנה הוא למה, מי אמר, בטוח, לא בטוח, לא בטוח, לא בטוח, אין בטוח, איפה, זה המפתח. עכשיו אם אתה רוצה את המפתח של אני רוצה, פשוט תתחיל להיות יצירתי וכל דבר, ותתחיל למצוא מה טוב במצב הקיים. איזה כיף לי, אני בדיכאון, אני אמות קודם, עכשיו אני לא סתם מתלונן על החיים. זה מלחמה פנימית, אבל זה ממש להתנגד. אבל זה כיף שאתה בדיכאון. למחשבות הקיימות. למחשבות הקיימות. יש לך אפשרות להיכנע ואז לסבול. זאת גם אופציה. כן. יש לך בחירה, יש לך בחירה, תבחר. אתה יכול לבחור לסבול, יכול לבחור לא לסבול, מה שאתה רוצה תבחר.
אני מסביר לך שהמפתחות זה הבנה, הבנה, הבנה. אני לא תמיד ברור על מה קורה בתוכי או מה אני חושב בדיוק. אתה צריך להגיע למצב שכשעוברת לך מחשבה בראש כלשהי, אתה יודע בדיוק מי אבא שלה, מי אמא שלה, מי דוד שלה, מי סבתא שלה, מי הוליד אותו, למה הוא הוליד אותו, מה הוא רצה, מה הוא... עד הראשון בשרשרת. ובסופו של יום, לפעמים אני אומר, טוב, בן אדם, סתם היית, סתם לא ישנת טוב היום. לפעמים זה פשוט זה, בגלל זה התחלתי מהקטע של השינה. אבל מה אכפת לך בכלל? תשחרר עד הסוף. לפעמים אני מתעסק עם זה ואני חופר וזה, תשחרר, תשחרר עד הסוף. תגיד, לא אכפת לי, ישנתי, לא ישנתי, יש, אין. מה עשינו לך? יש לי שאלה. אתה עכשיו מונית לתפקיד כלשהו? יש לך תפקיד בחיים? יש לך תפקיד בחיים? יש לך מטרה כלשהי ספציפית? ממש. אז מה אכפת לך מה קורה? זאת הבעיה. אני חושב שצריך להיות לי תפקיד. מישהו נתן לך בתפקיד, אמר לך תמצא תפקיד? כן. אתה חולה במחלה קשה. אני מסביר לך עוד פעם. הבעלי חיים קמים בבוקר, הם לא מתוסבכים כמוך. זה ידוע. השולחן בכלל לא מתוסבך. הוא נשאר במקום. האנשים שמתים בבית קברות, הם בכלל, הם כבר הגיעו לשלווה. שלווה. אבל דרך אגב, אם היה להם כל כך טוב, הם לא היו חוזרים עוד פעם. אלה שחזרו, מאיפה חזרו? מאלה שמת, עושים תחלופה. חזרו, באים, הולכים, חוזרים. זה אני לא יודע, אבל אוקיי. תדע, תתחיל לדעת. מאיפה באת? מאיפה שהוא הלך? תחשוב, אתה באת מאיפה שהוא, נכון? אוקיי. כמה אתה? כמה אתה? 32. איפה היית לפני 38 שנה? ב-8? כן. אני לא יודע. איפה שתהיה בעוד 50 שנה? זה אותו מקום, אתה מבין, זה כאילו עושים החלפה. אלה שולחים לפה, אלה שולחים לשם. עושים תורניות. תחשוב בהיגיון. הרי מאיפה באת? מאיפה שאתה הולך? אתה יודע משהו על מה שאתה הולך יותר על מה שבאת? כאילו יש משהו שאתה יודע יותר על לפני לאשר על האחרי? לא. אותו אחד. היגיון, מה היה לפני הקיץ? מה שיהיה אחרי הקיץ? קיץ, יש משהו, תבין? לפני, אחרי, זהו. אלא אם זה משהו אחר לגמרי. ואם זה אחר לגמרי, אז בשרשרת אחר כך אנחנו נחזור להתחלה עוד פעם. אחר לגמרי מה? מה יהיה? שאתה מת פעמיים? אני לא יודע. מה יכול להיות? מה יכול להיות? שמה? שאתה הכי בטוח בלום. שאחרי שנגיד שאתה מת, רואים לך עכשיו הולכים להוציא אותך להורג עוד פעם? מה יכול להיות כבר? מה? מה יהיה? מה יכול להיות? מה יכול להיות? האמת שזה לא כזה מעניין אותי. אז מה אכפת לך? אני מסביר לך עוד פעם. תנסה. יש פה שני נתיבים. בעולם הזה, היחסי, כדי להגיע לתוצאות, אתה צריך לשנות את המציאות בפועל. בפועל, לקום, לשנות. לא תשנה, המצב יישאר איכשהו, אלא אם כן באופן אקראי הוא ישתנה. או סיבתי, בסדר? ואם אין לך כוח, פשוט שחרר, תפסיק להתאמץ, תגיד אני לא חייב כלום, לא צריך כלום, טוב למות משעמומנו, וזהו. טוב לבות בעד ארצנו. ועד שעמומנו. כן, תשחרר עד הסוף. כשעולה לך המחשבה, אבל אני לא רוצה להשתעמם. תגיד, אני בטוח שלהשתעמם זה רע, אולי להשתעמם זה טוב. אבל להשתעמם גורם לי לסבול, אז מה אם זה גורם לסבול? אולי לסבול זה טוב. אבל אני לא רוצה את זה, אולי אני כן רוצה את זה, אולי זה שאני רוצה, אולי זה יותר טוב שאני לא רוצה את זה. מה אתה מבין? תן סיכום. אני מבין את ההיגיון הזה, אתה יודע. אתה מוכן ליישם אותו? תקשיב, ניסית הרבה דברים, את זה ניסית? כן. אם לא בא לך לעשות גם סבבה. זה אותו דבר, זה כמו לעשות מדיטציה איפשהו. זה בוא נתבונן בזה, זה אותו דבר. תקשיב, אני מבטיח לך שמה שתעשה לא יעבוד. אלא אם כן תגיע פעם אחת לסוף. אני יודע שזה... אוקיי. תקשיב, אתה רוצה פתרון יחסי? תשנה את היחסי. אתה רוצה פתרון מוחלט שלא עובד? לך אליו. אתה רוצה פתרון מוחלט שעובד? סליחה, לא אליו. הגוף שלו. לא אליו. הגוף שלו, הוא לא פה. מצאנו, צריך להמחיש. שיהיה מוחשי. אני אסעיר עליו זה. לא חייה חצית ככה. נכון. למה? למה לא? יש פה אנשים, אבל זה מעניין, שאמרו שהם היו איפה שאני הייתי. זה מאוד מעניין, כאילו. הם לא היו, הם לא היו. איך אפשר להגיד דבר כזה? הם לא היו איפה שאתה היית, אני אומר לך, הם לא היו. לא, אני לא צריך שתגיד לי, זה פשוט
גם אני אומר לך שהם לא היו. לא רק שהם לא היו איפה שאתה היית, אני חושב שגם אתה עוד לא היית איפה שאתה אומר אותך נמצא. זה סימן שהקשבת, כי עכשיו תבוא אדם, אני הולך להגיד. אני מסביר עוד פעם, אם אתה פעם אחת תסתכל בסוף, אתה תצליח לראות את הכל משום מקום, ואז אתה תקבל פרספקטיבה חדשה על כל הסיפורים שקורים לך בחיים. אוקיי. אתה תגיע למצב שאתה תשכח את זה שפעם היה לך רע. מה אתה אומר? סבבה. אתה רואה את הפיל פה? פיל? כן. לא. הוא בדיכאון. מה אתה מציע לעשות? מטריד אותך? אם תרצה, יבוא יום שאתה תגיע למצב שהדיכאון שלך יטריד אותך כמו הדיכאון של הפיל שנמצא פה. ואני אגיד לך למה אני מתכוון. אני מתכוון לומר שאתה תתחיל לפתור את הבעיה של... אני מתכוון לומר בהיפוך, שכמו שאתה מוטרד מהדיכאון שלך, אתה תהיה מוטרד מהדיכאון של הפיל ואתה תלך להביא יומיים. מה אמרתי? שבחוויה שלו, כשהוא יפתור את הבעיות של עצמו, הוא יחווה כאילו הוא פותר את הבעיות של הפיל. כן, זה באמת משהו כזה. אה? זה באמת משהו כזה, זה הכל מדומיין. אבל אתה חווה את זה? מה? כדי להגיד שזה מדומיין, אתה צריך שיהיה לך את הזווית שלה להסתכל מבחוץ. אה. איך להסתכלים מבחוץ? ככה. איך ככה? מי אמר, מי אמר, בטוח, לא בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח. בסוף, השתיקה תבוא מעצמה. נמשיך בפעם הבאה.